שלום חברים, הגעתם לפינת הנגינה של דני. אני מורה לגיטרה כבר 19 שנה. אני מלמד הרבה סגנונות, כולל ג'אז, בלוז, מטל וכמובן רוק-אנד-רול. כאן בעצם הדגמתי את הטכניקות המסובכות שאפשר ללמוד אצלי בשיעור. לדוגמה, זוהי טכניקת פריטה משולשת. כן, עכשיו אני מדגים סולו תופים. תודה רבה. אני מגיש מרק עם אורז ועדשים, לפעמים חרוף. מחירים זה טוב, אבל צריך לשלם. 1,000 שקל לשיעור. בבקשה. אתה גונב, אני רוצח אותך עם מאפיה. תודה רבה.